אהלן, אני חיין פסיכותרפיסט הוליסטי. ברידמן עברתי תהליך עמוק של צמיחה פנימית. לראשונה בחיי פגשתי בלימודים אנשים מקצועיים מהשורה הראשונה של המטפלים בארץ. לימודי ההתמחות בוולפסון, במחלקה האונקולוגית, לימדו אותי המון. המפגש עם ניצולי שואה חשף אותי למצבים מורכבים מסוג אחר. היום אני עובד בסלע, כרכז חונכים. זו חברה פרטית שעובדת בשיתוף עיריות ושירותי רווחה ברחבי הארץ. העבודה כוללת שיתוף פעולה רציף עם לשכות רווחה, מערכת החינוך, בטיפול וליווי של אוכלוסיות שונות, כמו נוער במצוקה, חינוך מיוחד ובריאות הנפש. באמת, אני לא חושב שהייתי מצליח לעבור את התהליכים שעברתי בחיים שלי במקום אחר. זה כמו ללכת לטיפול הכי טוב והכי חזק שאתה תהיה בו בחיים שלך.